עליה שטראוס, נולדתי בארצות הברית. אבי נתן לי את השם כשנולדתי, כי זה בדיוק מה שהוא התכוון. גדלתי בבית מאוד ציוני, יש לי שתי אחיות יותר מבוגרות ממני, ואנחנו כולנו היינו פעילות בתנועת נוער הבונים של פועלי ציון. למדתי הרבה על ישראל בתנועה, אבל לא לימדו אותנו שום דבר על ההיסטוריה של הפלסטינים, על מה שקרה ב-48-49, לא שום כלום. הגעתי לישראל ב-58 יחד עם בעלי, והיינו בקיבוץ גשר הזיו. אחרי שנתיים בקיבוץ עברנו למושב בני ציון, למשק שלנו. בזמן שהייתי מורה, אמא אחד הזמינה אותי לבוא למפגש של יהודים וערבים בארגון שנקרא גשר לשלום ולדו קיום, וזה הפעם הראשונה
שהייתי במפגש בטירה. ואני אמרתי לבעל הבית שאני שכנה שלו. אמרתי, אני גרה בבני ציון. והוא אמר, על האדמה של הדוד שלי. בום. פעם ראשונה שבכלל עלה על דעתי שהיה איזה קשר. אנחנו קנינו את המשק, אבל פעם זאת אדמה שהייתה שייכת לטירה, לאנשים בטירה. באינטיפאדה הראשונה קמה נשים בשחור בירושלים. נשים בשחור זה להזכיר שיש כיבוש, שכבשנו את השטחים הפלסטינים. והסיסמה של נשים בשחור זה די לכיבוש. משמרת שלנו היא במרכז תל אביב, המון אנשים עוברים שם, ויש אלה שמקללים אותנו, יש אלה שנותנים לנו סימן thumbs up, ויש אלה שעוצרים ושואלים שאלות. ואני חושבת שזה מהות המחאה שלנו, להיפגש עם הבני אדם, לענות על שאלות, לענות להערות שהם נותנים לנו, לפעמים להתווכח, ואפילו אם אנשים רק עוברים ומסתכלים ועוברים הלאה, אני חושבת שזה חשוב לזכור, להזכיר לישראלים שיש כיבוש והגיע הזמן לסיים אותו. לא סיפרתי על הסבתות הזוהמות. הוזמנתי לבוא לארצות הברית ולספר על מה שקורה בישראל. זה היה ב-95. די בהתחלה של הסיור הזה פגשתי raging grannies. זה התחיל בקנדה, נשים שהיו נגד החימוש הגרעיני, כדי שאנשים ישימו לב אליהם, הם הלכו והתלבשו בחציות וכובעים גדולים, ושמו פרחים על הכובעים, והם לקחו שירים באנגלית ושינו את המילים, הפכו את השירים לשירי מחאה. Gotta go, no use telling me to wait when I know that it soon will be too late. Gotta find the nearest possible depot. הגעתי חזרה לארץ, נפגשתי עם הנשים בשחור בתל אביב, וסיפרתי להם על ה-Raging Grannies. ואז אני וחווה קלר נפגשנו, ושנינו כתבנו כמה שירים. למשל, Is there a wall in Jericho? Jericho, Jericho, is there a wall in Jericho? Jericho, no, there isn't, but there's a wall in Masha, in Bidu, in Bidu. There's a wall in Bethlehem, Jerusalem. Yeah.
האם יש הישגים בפעילות שלנו? עצם העובדה שבישראל עדיין מדברים על הכיבוש, מתווכחים איתנו, זאת אומרת שזה נושא חי וקיים. ועוד הישג זה שצעירים וצעירות נכנסים לארגונים אלה, מגיעים. יש דור המשך. אני חושבת את עצמי לבן אדם שרוצה לעשות את הנכון ואת הצודק בכל תחום בחיים. מדינת ישראל, שוויון לכל אזרחיה, זכויות אדם וזכויות אזרח לכל אזרחיה, ליד מדינה פלסטינית, גם דמוקרטית וגם עם שוויון לכל האזרחים שם. ופתרון כלשהו לגושי התנחלויות. זה החלום שלי. סלאמה הוא צייר פלסטיני, בן למשפחת פליטים שחי כיום בנורווגיה. משפחתו נכרה ב-48 מהכפר הפלסטיני אל-ג'עוני והשתקעה במחנה הפליטים אל-ירמוק בסוריה. אנס נולד וגדל במחנה הפליטים אל-ירמוק, ובעקבות המלחמה משפחתו נאלצה שוב לעקור הפעם לנורווגיה. בשיחה שלנו ביחד אנס מדבר על פליטות, על געגוע, על כמיהה למולדת, על האשמה וטרם בקרבה. حبيت هيك بالاول اسالك حكينا عن انس مين انس كانسان هو حدا من اللي اهلي تهجروا بال48 واضطرت الظروف انه يخلق بلد هي مش بلده بس بالنهايه صارت بلده يعني هلا بالنسبه لي الشام وسوريا هي جزء مني وانا جزء منها بس اكيد روحي فلسطين يعني بحكم انه احساسي من جوا انه هي بلدي كل الفلسطينيين اللي كانوا بسوريا هن عاشوا فترة انه بالنهاية بلدهم كأنها كانت بلدهم بكل المقاييس يعني ما كان في يمكن اي فرق بين فلسطيني وسوري من اي شيء يعني بالحقوق والواجبات وكل المسائل اللي كانت العلاقة بالمجتمع هو جزء ومكون من مكونات هذا المجتمع بس ضلوا الفلسطيني بسوريا محافظ على هويته لا انا فلسطيني وفي لي ارض محتله شو يعني انك تنولد في وطن زي سوريا بتقول انه وطنك ولكن قلبك في محل ثاني او روحك في محل ثاني اني انا ولدت بمكان اسمه مخيم اليرموك وهذا المخيم هو تقريبا قطعه من فلسطين لو هو مش موجود في فلسطين بس هو قطعة من فلسطين بكل مكوناته وتقريبا احساس اي انسان هناك عاش بالمخيم ولد بالمخيم هو دايما احساسه انه انا اوكي هلا بفلسطين قطعة برات فلسطين بس هي من فلسطين مخيم اليرموك هو حالة أكتر من أنه يكون شيء له علاقة بالشيء الملموس أو الشيء المادي مخيم اليرموك هو عبارة عن حالة انتظار مكان فيه حالة انتظار لشعب كامل بس هو روح فلسطين بالنسبة لنا أنه الروح كلياتها أنه مثلا مجرد أنك أنت ماشي بحواري بمناطق شافت ميات الشهداء والجنازات اللي اجت من فلسطين نفسها اللي استشهدت بقلب فلسطين وهي الدافع عن فلسطين
هذا المكان هاي الروح اللي عم بقول لك عليها. ايش تصورك للبلاد كان وقتها واليوم؟ هلا فلسطين لما كنت هناك هي حالة حلم، دايما هذا الحلم اللي بيراودك طول عمرك وبضل ملازمك وبتعيشي هيك مشان بتحسي انه وجودك هو مرتبط بوجود هذا الحلم، انك تكوني جزء من هاي البلاد او تحسيها او تشميها او هيك تلمسيها. في حلم بالعودة أنس صح؟ عند أنس؟ لا هو شوف أقول لك شغلة، الحلم ممكن يتحقق وممكن ما يتحقق، العودة هي واقع بالنسبة لي، واقع دو يصير إذا ما صار هلأ صاير بعدين، وحق بالعودة وحق أولادي وحق الفلسطيني الإنسان الفلسطيني هذا شيء مش حلم لأنه هو رح يتحقق بيوم من الأيام رح يتحقق. في إسا جواز سفر نرويجي بتفكر تيجي؟ هلا هذا الشيء دائما بتفكيري انه لازم اجي وهيك، بس بنفس الوقت صابني خوف من جواتي انه يا هل ترى انا بقدر اني هذا البني ادم يجي يشيك لي على حدود لبلدي؟ انا ما واثق من حالي كثير انه اقبل انه هذا البني ادم اللي مغتصب ارضي يجي انه والله يحط لي هاي الختم مشان اقدر افوت على بلدي. مؤلم يعني احساس كثير صعب، وهذا الشيء يمكن اللي بخلي كثير اشخاص ومنهم انا انه ما كثير متاكدين انه امات ممكن يكون عندهم الشجاعه انه يقدروا يتحملوا هيك. انت في بن غوريون شيكت، ايش الاحساسات انه انت ممكن تبع الاحساس اللي ممكن تيجي تشوف؟ يمكن بحس حالي مثل هذا الشاب اللي اول مره بده يقابل صبيه هو بحبها كثير كثير كثير، واول مره رح يضمها ويبوسها، يمكن هذا الاحساس، يمكن احس هيك بقلبي هذا الرجفه اللي بعمري ما حسيتها الا هيك بلحظات، يعني هو صعب اني اوصف شيء، يعني حاله كثير صعبه. تخيلي انت عم هيك عم بتحسي بروحك بعد فراق عمر انه انت فاقده روحك ولقيتيها بلحظه. طيب كل هاد وين الفن؟ منين اجى الفن؟ وين الفن بدخل انس؟ هلا هو الفن بالنسبه لي هو وسيله التعبير عن كل شيء، مشاعر واحاسيس يمكن حكيته بالنسبه لان كان لسوريا ولا لفلسطين ولا لاي لحظه من لحظات حياتي. فمن الفن بتحس انس انه انت بتحكي فنيا بصوت مختلف عن صوت ابوك او صوت جدك الاجيال الفلسطينيه السابقه؟ فانا وقت ما اشتغل شيء له علاقه بالفن بحاول اشتغله شيء انساني، بس بالنهايه هو طابعه فلسطيني لاني انا انسان فلسطيني، بس بحاول بالفن انه لا يكون الجانب انساني اكبر من قضيه انه مؤطر بمكان وزمان معين. في مشاريع سابقة بتحب تحكي عنها أنس أو مشاريع جديدة؟ يمكن أهم مشروع اشتغلته بعتبر أو بيعني لي شيء إلي كشخص يمكن لهاللحظة شغال فيه ما توقف هو، لو أن اشتغلت لوحات بقايا فنجان القهوة. طبعا هذا المشروع بلشت فيه هو بلش مع الحرب بسوريا، حاولت اني جسد مشاهداتي اليومية بلوحات انه سريعة، وكنت ارسمها ببقايا القهوة نفسها، يعني بعد ما اشرب دولة القهوة ارسم بالبقايا اللي بتبقي، وهي كانت عبارة عن تصوير للواقع الانساني كل تفاصيله. بس طول ما احنا الفلسطينية ارضنا محتلة، لو صار معنا جنسيات لو كنا باي مكان بالدنيا، بس طول ما بلدنا محتلة بعمرنا ما بنهدى ولا بنعيش بهيك باستقرار. يلا خلصنا؟
سلامات، مع السلامة، يعطيك العافية، شكرا كثير عن جد، شكرا كثير. الله يسعدك يا رب. בשיחה הבאה שלי במסגרת שיחות מהמזרח התיכון, אשוחח עם פאדי עבדאללה ת'אבת, צלם סטילס מעזה. פאדי ידבר על אומנות עזתית פורצת גבולות כאשר יוצריה עדיין תחת מצור. אני מקווה שבאמצעות השיחה שלי עם פאדי נחשף לעזה אחרת, לא רק זאת שמדממת, אלא זאת שמנסה לחיות עזה של פאדי. שנה עברה מאז המחאה, מה קרה מאז המחאה? זה עוד פעם דיון, ועוד פעם משטרת ישראל שלא לא נותנים פה, לא דוחות, לא, לא מה שעכשיו ראינו, ובטח ובטח לא באים ושמים את, את האשמה. לבוא ולהגיד, אנחנו עשינו פה טעות, אנחנו אשמים. יש פה שוטרים ששיקרו, יש פה שוטרים שאימו, יש פה שוטרים שדיווחו דוח שקרי. יש פה שוטרים שהם לא צריכים לשרת את אזרחי ישראל. במקום זה באים אותו אלשיך מפכ"ל. אני כאזרחית מתביישת שיש מפכ"ל כזה במדינת ישראל, כי שוטרים כאלה מקומה מאחורי סורג ובריח. אני כאזרח, אם אני אבוא ואשקר בלי למצמץ, בועטים בי ישר לכלא. אז אין סיבה שיבוא מפכ"ל ויגן על השוטרים. זה החינוך שבעצם הוא נותן. החינוך שהמפכ"ל נותן לאותם שוטרים, לשקר, לאיים, למלא דוח שקרי, ובסופו של דבר גם הצעיר, אותו צעיר, בשנותיו היפות של החיים איננו. אז איפה אנחנו חיים? מה הדיון הזה עכשיו? מה הדיון הזה? עכשיו שרת המשפטים, כבודה, מה אותם השוטרים עושים במשטרת ישראל? מה אותם שוטרים ממשיכים להתעלל בנוער, ממשיכים ללכת ולרדוף אותם, ומפוררים ועושים להם את החיים? מה אני כאם שיש לילדים, אני אמורה לצאת? מה אני אמורה בכלל לתת הסברים לילדים שלי שמשטרת ישראל, אותה משטרה שאמורה להגן עליי בעצם, אותה משטרה שאני אהיה עדינה, אונסים, רוצחים, אויבים שלנו? מה? איפה החוק? הם צריכים לקחת את החוק בידיים? תיקחו את החוק בידיים, אבל תבואו תגנו על האזרחים. תבואו תיקחו את זה לצד הטוב, לא לצד הרע. זה מה שהם עושים. אז אם אנחנו חיים במדינה כזו, כבר נאמרו דברים. נאמרו פה דברים מחברים יקרים. המצב הולך להיות גרוע. ואם הדיונים האלה לא יהפכו להיות רק דיבורים ולא ישנו דברים, ימשיכו הדיונים האלה ונצפה רק לגרוע. את יכולה לספר בבקשה בראשי פרקים את השתלשלות האירוע? בקצר. בראשון למרץ שנת 2014 יוסף סלמסה ישב בגן ציבורי עם חבר, ישבו שתו בירה. גן ציבורי שישנם משפחות, ילדים שמשחקים. קיבלו משטרת זיכרון, קיבלו טלפון שיש כחשד לפריצה בגן, במעון נעמת, בגן ציבורי, באור יום, פריצה. לא שמעתי דבר כזה. הגיעו אותם שוטרים, הגיעו לגן הציבורי, ישר באו ליוסף, קראו בשמו, הוא ירים ידיים. עוד לא מילה, אנחנו נראה את זה, כבודה קרין, חברת הכנסת כבר יודעת את הדברים. ישר השתמשו בטייזר, בעטו בו, עסקו אותו, שמו אותו בניידת, הגיע לתחנת זיכרון, השאירו אותו בחוץ. בחוץ. כמו איזה חיה עוד יש לה כבוד, כן? מאמצים, טפלים בהם. גופה, מנוטרל, ללא הכרה, השאירו אותו שם. כשההורים שלי הגיעו למשטרת זיכרון, אותה שכנה שאמרה, תגיעו לשם יד, הם ראו לנגד עיניהם את יוסף מוטל על הרצפה, מחוסר הכרה, זוג בידיו וברגליו. זה משהו שעושים לאדם. כך מצאו אותו, ואחר כך הם, אותה תחנת זיכרון, הזמינו אמבולנס, הגיע לבית חולים, ראו שאין פציעות, שאין זה, יש רק את החשמול טייזר, שלחו אותו מספר שעות אחרי בדיקה, מפה ועלה יוסף סלמסה, לא אותו יוסף. לא עברו
חודשיים הגשנו תלונה, ואז הגיעו האיומים, שני שוטרים שבאו ואיימו על ההורים, אנחנו נהפוך לכם את הבית, נביא לכם 12 שוטרים, אתם לא תשנו, אנחנו לא נשן, נדפוק לכם יום יום בבית. זה איום. זה איום. זה מוקלט. ומוקלט. שבוע לפני שהוא נעדר, הגיעו שני שוטרים, חיפשו אותו, אמרנו להם למה אתם מחפשים אותו לחקירה, לא מצאו אותו, לא היה בבית. שבוע לאחר, באותו שבוע שהם באו, כבר נעדר יוסף, לאחר 3 ימים, מצא את מותו, שאנחנו לא יודעים מה הסיבת המוות. כן, יש לי יד מאשימה למשטרת זיכרון בחסות משטרת ישראל. זה המצב. שוטרים שמאיימים, שוטרים שממלאים דוח שקרי, שוטרים שהם, לא יודעת, מה התפקיד של השוטרים? מה התפקיד שלהם? לבוא לאיים עליי? לרדוף משפחה? ויוסף סלמסה זה לא המקרה הראשון ולא האחרון. במקרה של יוסף סלמסה הטרגי, אין ספור משפחות שרצחו אותם. אני לא אגיד את השמות שלהם. שוטר לוקח אקדח, מפורר ילד, 19 כדורים, שמוצאים אותם בכלא מתים, ואז באים למשפחה ואומרים התאבדו. זה קל נורא לבוא ולהגיד למשפחה יוצא אתיופיה התאבדות. זה ממש לא ככה. זה לא החיים האלה שצריכים להיות במדינת ישראל מדינה דמוקרטית, אלא אם כן אני במדינה דיקטטורית. אז אני יכולה להגיד אוקיי.